אינטר. מה? אינטר. מה אינטר? אינטר זה קבוצה שאני שונאת. למה את שונאת את אינטר? כי היא מרביצה ודוחפת לקבוצה הטובה. מה? מה היא עושה לה? היא דוחפת עם הכדור, מרביצה עם הידה, דוחפת עם הרגליים. אז מה, אינטר היא לא קבוצה טובה? לא קבוצה טובה. ומי כן קבוצה טובה? יובנטוס. מה, את אוהבת את יובנטוס? כן, מה, איזה צבע יש ליובנטוס? שחור ולבן. אה, ו... גם לך, רגע, גם לך שלה הזאת יש שחור ולבן. רגע, ואיזה... איזה חיה את הכי אוהבת? גם לחתולה. כן. עם זברה. למה את הכי אוהבת את זברה? כי יש לה שחור ולבן צבעים. ולמה את אוהבת שחור ולבן? כי זה צבע של יובנטוס. נכון. ואיזה שחקנים את הכי אוהבת? מה? איזה שחקנים את הכי אוהבת? תגיד לי. דל... דן. איזה שחקנים את הכי אוהבת? תראה איזה גהנו. מי יש עוד? בופון. עוד? ו... מדבד. ו... השחקן הכי טוב, דל? דל פיירו. נכון, כל הכבוד. איזה קבוצה את הכי לא אוהבת? מד... נו... אינטר? מה, כבר שכחת, אינטר היא קבוצה לא טובה, נכון? נכון. למה? אני מרגישה ודוחפת לקבוצה טובה. ואיזה קבוצה את הכי אוהבת? יואנטוס. כל הכבוד, תביאי כיף. עם הרגל, איזה...